צהריים טובים, יום חמישי, מוטי יש לך את התאריך העברי? כזה, אתה יודע? 30 ביוני כ"ג סיוון. אנחנו מבצעים בשעה 11 ומשהו בצהריים, אנחנו מבצעים הגרלה של משהו שווי כ"ד סיוון. אבל אם היינו באתמול זה כ"ג. כ"ד סיוון, ואנחנו מבצעים הגרלה לשווי של דירה או חלק יחסי מתאים של דירה מתנה. הכל לפי תקנון הגרלה שמוכר ונמסר לכולנו בעוד מועד. נערכה רשימה של כל מי שזכאי, כזכור, מי שקשור לחברת הניהול, מכיר את חברת הניהול, או כל מי שלא השלים את כל חובותיו כלפי הקבוצה, היה מנוע מלהשתתף. הרשימה של הזכאים להשתתף נשלחה לכולנו בעוד מועד, קיימת וסגורה, נמצאת גם פה לידי. כיוון שאנחנו לא עורכים הגרלות כל יום, האביזרים שלנו הם די טכניים ופשוטים. יש לנו פה שלושה, זו הרשימה, אבל היא אצלי פה, כמפקח על ההגרלה. בקופסאות האלה אנחנו מחזיקים, יש פה את ספרת האחדות, עשרות ומאות. בכל קופסה כזו יש כדורים, תכף אנחנו נוציא ונספור ונראה שרק הכדורים המתאימים נמצאים בפנים. הם לא חוממו או קוררו לפני, מי שרוצה מוזמן לבוא לנסות את זה. הכדורים האלה, כאשר אנחנו נוציא ספרה או כדור אחד מכל אחת מהקופסאות, ייצרו מספר בין 3 ספרות. מספר בין 3 ספרות, כיוון שיש לנו 387 חברים משתתפים בהגרלה, מספר מייצר את המספרו של הזוכה. אם, כיוון ש-387 זה לא מתעגל ל-399 בדיוק, אם יצא מספר לא חוקי, כלומר 390 לצורך העניין, אנחנו נוציא את 3 הכדורים מההתחלה ולא רק את הכדור האחרון, כדי שהסטטיסטיקה תישאר בצורה מושלמת. ובואו נתחיל. בספרת המאות יש פה קופסה ריקה לחלוטין, קופסה ריקה לחלוטין, ויש בה ככה, כדור ראשון שיש עליו את הספרה 0, כדור שני שיש בו את הספרה 1, הספרה 2 והספרה 3, שרוולים מקופלים. בקופסה השנייה קופסה ריקה, ויש לנו את הספרה 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, גם מתחת עם הספק, 7, 8 ו-9. והקופסה האחרונה, שוב קופסה ריקה, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, היה לי שקל ושכל פעם שמישהו אמר ירית הנבי במהלך הגרלות האלה הייתי 9. ואנחנו מתחילים בהגרלה. אנחנו בוחרים דירה אחת, נכון? מישהו מהקהל שהוא לא אני? ישראל. ישראל, בבקשה. עצימת עיניים. כדי שנחלק את זה בין אנשים. לא, זה הרבה, תעצום את העיניים, זה הרבה. בבקשה, תציג כדור אחד. תודה, הספרה היא 0. מישהו רושם? זה בעצם יצא החספה לי, כן. זה המאות? כן, זה המאות, כן. זה 0. עוד מישהו ורד, בבקשה. מסתובב. 1. וואי. בבקשה, מה אני? רוצה להגיד ל10 אנשים... לא להסתכל. תתפללו. וואו! 0, 1, 1. עכשיו אנחנו נאתר את הרוכש על פי הטבלה. מספר 11 זה תעודת זהות. רגע, תגיד לי. 2, 0, 0, 0, 0, 6, 3, 8, 5. וואו, זה תעודת זהות. מבוגר, לא? לא. מה זה תעודת זהות? זה לא מבוגר? מישהו צעיר או עולה חדש, זה יכול להיות עולה חדש. עוד פעם? 2, 0, 0, 0, 0, 6, 3, 8, 5. 4 אפסים, עוד 0. אוקיי. 4 אפסים, עוד 0. 2, 0, 0, 0, 0, 6, 3, 8, 5. 4 אפסים, עוד 0. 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 4 אפסים, עוד 0
הבנתי, לא מצא. הופה. יונתן יוסף עטיה. וואה, מעניין. תוודא עוד פעם, תוודא עוד פעם. שלך? יואב, בוא תראה מספר 11. של מי הלקוח? של מי הלקוח? נכון? של מי הלקוח? של מילה מבויה. לא יודע. אז אתה רוצה? כן, 0544. אני מתרגש. אתם מקליטים, כולם להקליט עכשיו. הרמקול? כן. רגע, אתה לא מתקדם. תצלמו! רגע, זה לא... יש פה מצלמה. נראה לפלט. רק שיעלה לנו. 500,000 שקל. בחו"ל. אין מצב. לא באמת מישהו יונתן! יונתן? יונתן? כן. מדבר מוטי פלד מקריית האחדות 1. 3. 3. מעולה, אתה באמצע נסיעה? למה? אני צריך שתעצור בצד לרגע. תאמין לי כדאי לך. למה, אחי? אתה עוצר בצד? נו. אנחנו פה עם עורכי הדין ועם נציגי השיווק וחברת הניהול של מינהל מגורים ישראל, ועשינו פה כרגע הגרלה על שווי של דירה במתנה. הרגת אותו. דבר. לא לצחוק. אני שמח לבשר לך שזכית בהגרלה. אתה לא עובד עליי. זכית ב-522,000 שקל ו-600 שקלים. אתה לא עובד עליי. איך אתה מרגיש? ספר לנו. אני לא מאמין. תגיד לו, שיגיד ברוך השם, משהו. יונתן! יונתן! תודה להשם. תברך שהחיינו, יונתן. אתה לא עובד עליי. לא עובד עליך, לא טוב עובד עליך. אמיתי, לא שחרר. מזל טוב, מזל טוב. הגיע בזמן, יונתן, זה הגיע בזמן? אתה לא מבין עד כמה. תספר לנו. אחי, אני לא יודע איפה לשים את עצמי עכשיו. אני לא מאמין. השם יברך אותך, יונתן. תברך שהחיינו ואתה מוזמן לפנות אלינו בימים הקרובים. שהחיינו. לא, תגיד לו את הברכה. רגע, מה לעשות? איך אתם שולחים לי? תקפוץ אלינו. יונה דואר. אתה מחר ייצרו איתך קשר ותקפוץ אלינו ואנחנו נסדיר פה את הכל, שיהיה לך מזל טוב, תברך. עורך דין, זה לא צחוק, נכון? לא, ממש לא. מזל טוב, אנחנו כולנו מתרגשים עבורך. רק שנייה. יאללה יונתן, להתראות, מזל טוב, בשורות טובות. תודה רבה. ביי אחי, ביי, להתראות, אוהבים אותך.